שלום לכם, אני יוסי אהרון, ובווידאו זה אסקור את מכשיר הסמארטפון Redmi Note 10 Pro של שיומי, בעל מסך סופר המולד עם קצב ראיינון מרשים של 120 הרץ, מצלמה ראשית של 108 מגה פיקסל וסוללה ענקית בגודל של 5,020 מיליאמפר עם טעינה מהירה, מה שהופך אותו נכון לעכשיו לסמארטפון הביניים הטוב והמשתלם ביותר של שיומי בהתאם למחירו. אז בואו נתחיל, נעשה אנבוקסינג למכשיר, נפתח את האריזה, זה מכשיר עם אחריות יבואן רשמי של 24 חודשים מבית המילטון, נפתח את האריזה טוב אז חוברת הוראות על אחריות וקרינה נפתח את האריזה צבע המכשיר לא מוצג על האריזה, הם הציגו כאן את הצבעים תכלת, זהב, אבל האפור לא מוצג. הדגם הזה שאני רכשתי הוא בצבע אפור, אוניקס גריי, איך שהוא נקרא. טוב, אז בואו נראה את המכשיר. נפתח את האריזה. כאן בוודאי יש את המגן כיסוי. מגן הסיליקון, כן, כפי שתיארתי, וחוברת הוראות, סיכה לפתיחת מגירת הסים, והנה המכשיר, הוא כולל מעבד סנאפ דרגון 732G טעינה מהירה של 33 ואט, סוללה של 5020 מילי אמפר, כפי שציינתי קודם. כפי שנוכל לראות, זהו מערך הצילום של המכשיר, הוא, הוא כולל ארבעה עדשות. Uh, המגרעת של הצילום היא עבה ובולטת מהמכשיר, אבל עדיין זה נראה מרשים, יפה, אלגנטי. אני אסיר את המדבקה בזהירות מכשיר מאוד יפה, מרשים, דק, לא כבד נוח לאחיזה, מתאים לידיים גדולות כי הוא גדול יחסית בהשוואה לטלפונים אחרים, למשל אני היה לי לפני את הגלקסי S8 ובהשוואה למכשיר הזה הוא קטן יחסית. אנחנו נוכל לראות כאן את סורק טביעות האצבע. באריזה נוכל למצוא מטען מהיר של 33 ואט ואת הכבל USB-C, תכף אנחנו נראה את האורך שלו. לא ממש ארוך אבל זה לא רע. אוקיי, אז נחזור למכשיר. שים לו את הכיסוי זהו כיסוי הסיליקון אני רואה שהם שמו כאן מין לשונית כזאת שנסגרת זה מצוין, זה יכול לשמור על המכשיר מכניסת לכלוך או אבק למרות שבפתחים האחרים אין את הלשוניות האלו אבל לשקע הטעינה זה דבר בסיסי וחשוב זה יכול להגן עליו טוב, אז אני עכשיו אכניס את הכרטיס זיכרון והכרטיס הסים למכשיר אנחנו נשתמש בסיכה בפתיחת מגירת הסים ועכשיו נוכל לשלוף את המגירה תוכלו לראות שרשום כיוון הזה. מגירת הסים כוללת שני כרטיסי סים ובנוסף כרטיס זיכרון. כרטיס הזיכרון יושב כאן וכרטיס הסים שים אותו במספר 1 טוב אז אני אשים לו את הכיסוי טוב, אז uh, אני שמתי את הכיסוי, uh, נראה נחמד, זה משהו שיכול להגן על המכשיר לבינתיים, יכול להיות שאני אשקול להחליף אותו בהמשך, תוכלו לראות את הטקסט, Designed by Redmi, היה חשוב להם להדגיש את זה גם על הכיסוי, נפעיל את המכשיר המכשיר מגיע עם מערכת ההפעלה אנדרואיד 11 וממשק של שיומי MIUI 12.5 נבחר בשפה העברית החצים כאן מבלבלים מאוד נבחר באזור ישראל נדלג על זה. יש כמה אי התאמות בממשק לשפה העברית כפי שתוכלו לראות כאן עדכון מערכת אוטוטמי במקום עדכון מערכת אוטומטי טוב אני לא מעוניין בפרסומות זה טוב שיש אפשרות להשווית את זה וגם לא מעוניין לשתף סטטיסטיקה לא מעוניין לשלוח נתונים נמשיך הלאה נלך על עיצוב הקלאסי אחת הבעיות שהבחנתי בכיסוי או במכשיר שיש בליטה של המצלמה וכאשר אנחנו מנכים אותו ומשתמשים בו אז יש תזוזה מסוימת המכשיר לא יושב בצורה יציבה על השולחן אבל אני מאמין שכפי שתוכלו לראות אבל אני מאמין שיש כיסוי אחר שיכול למנוע את זה אז זה רק דבר שהבחנתי פה והיה חשוב לי לציין אותו המכשיר מגיע עם מדבקת הגנה על המסך, אמנם לא סיליקון או זכוכית, אבל בהחלט דבר טוב שיגן על המסך מפני שריטות לפחות לבינתיים עד שיקנה מגן זכוכית המכשיר מגיע בשלושה צבעים שונים אפור אוניקס גריי כפי שאתם ראיתם במכשיר שאני סוקר, בכחול ים כפי שנקרא על ידי שיומי בישראל, וזהב שנראה כמו ברונזה או כתום. בשני הצבעים האחרים סימני טביעות האצבע בחלק האחורי פחות נראו לעין, אך זו הייתה העדפה אישית שלי למרות שבשימוש במגן סיליקון זה לא ממש משנה. עיצוב או מכשיר ממשיך את קודמיו וזהה לדגמים האחרים בסדרת רדמי של שיומי. המסך ברובו שטוח אך כולל כימורים בקצוותיו וחור עגול בחלק העליון של המסך עבור עדשת המצלמה. החלק האחורי של המכשיר עשוי מזכוכית ומסגרת פלסטיק מסביבו. מגרעת המצלמה כוללת את ארבעת עדשות המצלמה וגם פלאש ועוד כמה חיישנים. איכות החומרים היא טובה והמכשיר מרגיש מעולה. המכשיר שוקל 193 גרם לצורך השוואה אפוקו אקס 3 פרו של שיומי שוקל 215 גרם. ה-RedMid 10 פרו הוא מכשיר גדול יחסית. בעל מסך בגודל 6.67 אינץ' מסוג סופר אמולד ברזולוציה פול HD של 2400 על 1,080 ביחס של 20 על 9 עם תמיכה בתקן hdr10 ותקן sgs להגנה על העיניים מפני האור הכחול במיוחד בחשיכה. צפיפות הפיקסלים עומדת על 395 ppi עם בהירות מקסימלית של 1200 ניץ המסך נראה נהדר המסך מציג צבעים עשירים וחדים וגם הבהירות שלו היא טובה זו בדיוק הסיבה שעדיף לבחור במסך אמולד על פני מסך LCD ויש גם את יתרון החיסכון בצריכת החשמל של הסוללה במסך זה הקצב רענון של המסך עומד על 120 ארץ שזה נתון מרשים למכשיר ביניים במחיר הזה אך שימו לב כי ברירת מחדל המכשיר מגיע עם קצב רענון של 60 ארץ ויש לשנות זאת בהגדרות ללכת לתצוגה קצב רענון ואז לשנות לקצב רענון גבוה של 120 ארץ אך גם אם תבחרו ב-120 ארץ הקצב רענון יהיה דינמי וישתנה בהתאם לתוכן המוצג עבור חיסכון וסוללה המסך והזכוכית האחורית מתהדרים בעמידות של גורילה גלאס 5. המכשיר מוגן מפני רסס מים על פי התקן IP53 אך אינו כולל הגנה מלאה בטבילה במים כפי שישנם במכשירי הדגל או במכשירי הביניים של סמסונג בעלי תקן IP68 או IP67 כמו הגלקסי A52 או ה-A72 בצידו הימיני של המכשיר תוכלו למצוא את מקשי עוצמת השמע ולחצן הכיבוי וההדלקה שהוא משולב יחד עם חיישן טביעת האצבע ואני חייב לציין שהחיישן הוא די מהיר ואף פעם לא כשל בפתיחת נעילת המסך כפי שתוכלו לראות התגובה שלו מהירה וגם אהבתי את מיקומו יותר מאשר חיישן הממוקם על גבי המסך. העובדה שמדובר בחיישן המשולב בכפתור קיים מרגיש יותר טבעי רק לאחוז במכשיר ולפתוח איתו מאשר לשנות פוזיציה של האצבע כדי לפתוח אותו בכל פעם. לדוגמה אם החיישן היה ממוקם במסך היינו צריכים לשנות את האצבע ולהוביל אותו לפוזיציה שהיא לא נוחה אבל כאשר החיישן ממוקם בצד אנחנו רק מניחים את האצבע והמכשיר נפתח אני זוכר שבגלקסי S8 שהיה לי זה היה זוועה מכיוון שהחיישן היה אחורי ובכל פתיחה של המכשיר היה צריך מספר ניסיונות לשים את האצבע, לפעמים גם זה נוגע במצלמה ומלכלך אותה אז ככה ש... כאן התכנון הוא מעולה מאוד אהבתי בצד השמאלי של המכשיר יש את מגירת הסים הכוללת תמיכה בשני כרטיסי סים ובנוסף בכרטיס הרחבת זיכרון עד לנפח של 512 גיגה בייט. ה-RedMינות 10 Pro כולל מעבד סנאפ דרגון 732G עם 6 או 8 גיגה זיכרון ראם מסוג LPDDR4X כפי שתוכלו לראות הדגם אותו אני סוכר הוא בזיכרון של 8 גיגה 128 ג'יגה אחסון ו-8 ג'יגה זיכרון, כפי שתוכלו לראות בפרטים, 8 ג'יגה זיכרון. זהו הדגם היקר ביותר בסדרה, ואם אתם עושים שימוש רב באפליקציות שונות, כולל כרטיסיות רבות הפתוחות בדפדפן בו זמנית, אמליץ לכם לבחור בדגם הזה. ניתן לבחור בין נפח אחסון של 64 ג'יגה או 128 ג'יגה בייט, אמליץ ללכת על 128 ג'יגה, הדגם אותו אני סוקר בסקירה זו. נפח האחסון הוא מסוג UFC בגרסה 2.2, אחסון מהיר במיוחד, אך במכשירים חדשים ויקרים יותר הוא בגרסה 3.1, המהירה יותר. לא מדובר במעבד החזק ביותר, אך בהחלט מספק רמת ביצועים טובה. אם לא מדובר בגיימינג כבד, המכשיר מגיב במהירות, כולל פתיחת האפליקציות והפעלתם, לא נתקלתי באיטיות בשימוש במכשיר עד כה, והוא גם לא התחמם בשימוש ממושך. אוקיי, okay. אז לחיסרון של המכשיר. למכשיר אין תמיכה ברשת 5G. זה הולך לאכזב את אלו המחפשים תמיכה עתידית לגלישה והורדת נתונים מהירה יותר. עבורי זה לא היה כל כך חשוב, מכיוון שפריסת רשתות ה-5G בישראל וגם במקומות אחרים בעולם היא לא מלאה, כך שבשלב זה אין אפשרות לנצל את מלוא מהירויות הגלישה שהיא מציעה, ועד אז כבר סביר להניח שתחליפו למכשיר חדש יותר. המכשיר תומך בבלוטוד גרסה 5.1 וגם ב-NFC, שזו תכונה חשובה כיום בעידן התשלומים הדיגיטליים או אפילו להתאים כרטיס רב-קו. ישנה גם תמיכה בקליטת שידורי רדיו FM, לאלו שעדיין מאזינים לכל ישראל. שיומי לא החסירה את שקע ה-3.5 מילימטר, שזה דבר כבר שלא קיים במכשירים החדשים יותר, לדוגמה בדגמים 11T או 11T-Pro, וזו אחת הסיבות שבחרתי במכשיר הזה על פניהם. הוא כולל גם עינית אימפרה אדום, המאפשרת להשתמש בסמארטפון כשלט ולשלוט על מכשירים באמצעות האפליקציה של שיומי מי רימוט או בעברית שלט מי ישנם שני רמקולים במכשיר האחד נמצא בתחתית המכשיר ליד שקע הטעינה והשני בחלקו העליון שניהם מפיקים סאונד סטריאופוני מעולה ובעל עוצמה חזקה מאוד התרשמתי מאיכות השמע הטובה ויש גם תמיכה בדולבי אטמוס מערכת ההפעלה של המכשיר היא אנדרואיד בגרסה 11 עם ממשק מי-UI של שיומי בגרסה 12.5 הממשק הוא ידידותי למשתמש, מהיר ועד כה לא נתקלתי בבאגים כלשהם לאחר העדכון האחרון המכשיר קיבל מקליט שיחות מובנה בחייגן אך הוא דורש הפעלה שלו בכל שיחה ושיחה. לא מתבצעת הקלטה אוטומטית כפי שנעשה במכשירי סמסונג. כך זה גם היה במכשירים הקודמים של שיומי עד שהם עברו לחייגן של גוגל, בו יש מגבלה בהקלטת השיחות עקב רגולוציה במדינות מסוימות האוסרות או מגבילות את הקלטת הצד השני. מה שחסר לי קייט במכשיר זה את האופציה לשלוט אינדיבידואלית בעוצמה של ההתראות נכון לעכשיו עוצמת ההתראות נשלטת על ידי עוצמת הצלצול זה, זה המכוון הזה הוא שולט בשניהם בממשק של סמסונג או אייפון זה שונה וזה מאוד חסר לי כאן במכשירי שיומי הקודמים הפרסומות המובנות במערכת היו מטרידות אבל כאן אין דאגה כלל מכיוון שניתן לשלוט האם ברצוכם לראות פרסומות ולבטל אותם לגמרי. בהגדרות תחת המלצות בטלו את הסימון לקבל המלצות. לאלו שחוששים על פרטיותם אה, ניתן לשלוט על איסוף המידע וההרשאות של המערכת וכל אפליקציה במכשיר. חשוב לומר שמדובר במערכת מאובטחת מבוססת על אנדרווינד 11 אין ממה לחשוש, אין איסוף מידע בהשוואה למכשירים אחרים כפי שנהוג לחשוב, עד כה משימוש שלי במכשיר, הכל נפלא ועובד מצוין. ישנה תמיכה ב-Always-on-Display המאפשרת להציג טקסט או תמונה לבחירתכם כאשר המכשיר נעול מבלי לצרוך הרבה סוללה ואפקטים שונים המחליפים את נורת ההתראה המסורתית בזמן קבלת שיחה הודעה או התראה. הבעיה ב-Always On Display או התצוגה התמידית כפי שהיא נקראת בעברית כאן שהיא מוגבלת לעשר שניות לאחר הלחיצה ואין אפשרות לשנות את ההגדרה אז זה לא בדיוק Always On Display כפי שהם מציגים את זה. לא ברור אם שאו בחרה לעשות זאת בגלל החיסכון בסוללה או מסיבה אחרת. אמחיש לכם במה מדובר כפי שאתם רואים התצוגה של ה-Alise-On-Dispay מוצגת אבל למשך 10 שניות בלבד לאחר 10 שניות נדרשת לחיצה נוספת על המסך כדי להציג את הכיתוב או התמונה שאנחנו בחרנו לא ברור אם שיומי בחרה לעשות זאת בגלל חיסכון בזמן סוללה או כדי לשמור על המסך מצריבה כיום אנחנו שוכחים אפילו את השימוש הבסיסי של סמארטפון עבור קיום שיחות טלפון אז אוכל לציין בנושא שהשמע של המכשיר בשיחות נשמע מעולה לשני הצדדים, כך גם בשימוש ברמקול. לא נתקלתי בבעיה כלשהי בחיישן הקרבה כפי שחלק מהמשתמשים שרכשו את המכשיר התלוננו. לא המכשיר כולל מערך של ארבעה מצלמות אחוריות המצלמה הראשית ברזולוציה של 108 מגה פיקסל, מפתח צמצם 1.9 מדובר בחיישן צילום hM2 של סמסונג עם מנגנון PDIF, המאפשר פוקוס אוטומטי מהיר ישנה גם מצלמה רחבה ברזולוציה של 8 מגה פיקסל, מפתח צמצם 2.2 כאן מדובר בחיישן צילום IMX355 של סוני יש גם מצלמת טלמקרו ברזולוציה של 5 מגה פיקסל עם מפתח צמצם 2.4 תוכלו לראות את הסערות שלי בסופר מקרו מדהים ישנה גם עדשת עומק ברזולוציה של 2 מגה פיקסל. ברוב מכשירי הביניים במחיר הזה, העדשות הנוספות הם גימיק וכך גם מספר המגה פיקסל הגבוה של המצלמה הראשית, אך לא במכשיר הזה. כל העדשות מעולות ומספקות תוצאות נהדרות. אבחר לשבח את מצלמת המקרו שהיא מעולה וכוללת פוקוס אוטומטי העובד בין מרחק 3 ל-10 סנטימטר. אפשר לצלם במצלמת המקרו וידאו עד לרזולוציה של 1080p ב-30 פרמים לשנייה. העדשה הראשית ב-RedMynet 10 Pro של ה-108 מגה פיקסל מפיקה כברירת מחדל תמונות של 12 מגה פיקסל בהם כל 9 פיקסלים מאוחדים לפיקסל אחד. אך תוכלו לבחור במצב 108 מגה, 108 מגה פיקסל זה נמצא כאן במצב הצילום מצב 108 מגה פיקסל עושה שימוש ברזולוציה המלאה שהעדשה מציעה אך קחו בחשבון שגודל התמונות יהיה גדול ויצטרך יותר אחסון בנוסף במצב הצילום המתקדם נקרא מקצועי בתפריט ישנה אופציה לצלם במצב רואו המיועד למשתמשים מתקדמים המעוניינים לבצע את פעולת העריכה לאחר הצילום. ניתן לצלם במצלמה הראשית עד לרזולוציה של 4K ב-30 פרימים לשנייה, אך החיסרון שברזולוציה זו אין ייצוב דיגיטלי EIS ויש להשתמש בחצובה או בגימבל. הייצוב הדיגיטלי אפשרי רק כאשר מצלמים וידאו ברזולוציה של 1080p 30 פרמים לשנייה ויש לציין הוא עובד נפלא. האודיו של הווידאו בעת ההקלטה הוא עם קצב נתונים נמוך יחסית של 96 קילובייטס לשנייה אך עדיין השמע בווידאו המוקלט נשמע טוב וללא רעשים מוזרים כפי שנתקלתי לפעמים במכשירים מסוימים לא ברור מדוע שיומי בחרה להקליט את האודיו בקצב נתונים נמוך זה בהחלט דבר שהם יכולים לפתור בעדכון תוכנה עתידי אם רצו בכך. בווידאו המוקלט עצמו לעומת זאת יש קצב נתונים גבוה. הממשק של המצלמה מעולה והיא מציעה מגוון אפקטים לצילום כולל מצב וילוג עבור בלוגרים מה שמעניין כאן זו תכונת הווידאו הכפול שזהו מצב צילום משולב של המצלמה הקדמית והאחורית בו זמנית תכונה נהדרת וחשובה עבורי כבלוגר מאוד אהבתי הממשק מסודר ומאורגן ישנו גם מצב צילום מתקדם למשתמשים מתקדמים המאפשר שינוי של הפרמטרים של הצילום, ISO וכל השאר, בהירות, ניגודיות וכל שאר הדברים. הדבר הפחות נוח שאני שמתי לב אליו זה כאשר רוצים להגיע למצלמת המקרו. לצילום מקרו לא משנה אם זה תמונה או וידאו אתם צריכים לגשת לתפריט וללחוץ על סופר מקרו. אני חושב שהאפשרות הייתה צריכה להופיע כאן במצבי הצילום ולא בתפריט הצילום עצמו. אין במכשיר זום אופטי. צילומי הזום במכשיר עושים חיתוך דיגיטלי של התמונה מעדשת המצלמה הראשית בגודל 108 מגה פיקסל עם זום של עד פי 2 כפי שתוכלו לראות. בגלל הרזולוציה הגדולה מתקבלת תוצאה לא רעה אך עדיין לא מעולה במיוחד בהשוואה למכשירי הדגל העיקרים המציעים עדשת זום ייעודית המצלמה האולטרה רחבה מפיקה תוצאות טובות, אך בחשיכה או בתנאי תאורה נמוכה התמונה כוללת רעש וכמות הפרטים יורדת דרסטית. גם אין פוקוס אוטומטי בצילום בעדשה זו. הפוקוס במצלמה זו הוא קבוע. צילום וידאו בעדשה הרחבה אפשרי עד לרזולוציה מקסימלית של 1080p ב-30 פרימים לשנייה. כולל ייצוב אלקטרוני EIS שעובד לא רע. החיסרון במערך הצילום במכשיר שהעדשות אינם כוללות ייצוב אופטי או IS והצילום בחשיכה לא מפיק את התוצאות הטובות ביותר אך עדיין סביר. בהפעלת מצב הלילה, Night Mode, כפי שנקרא, מתקבלות תוצאות יותר טובות לא רע, במיוחד למכשיר במחיר הזה. מצב זה קיים במצלמה הראשית בלבד מצלמת הסלפי הקדמית היא ברזולוציה של 16 מגה פיקסל עם מפתח צמצם 2.45 חיישן הצילום בעדשה זו הוא IMX 471 של סוני עם פוקוס קבוע המצלמה מפיקה צבעים עשירים עם חדות וניגודיות טובה יש מצב דיוקן היוצר פוקוס דיגיטלי המטשטש את הרקע ואפקט יופי ההופך את אור הפנים לחלק הייצוב הדיגיטלי בצילום וידאו הוא טוב וניתן לצלם עד לרזולוציה של 1080p ב-30 פרמים לשנייה שמתי לב שבעת הקלטת וידאו ניתן להכיל את אפקט היופי אך ורק ברזולוציה של 720p המכשיר כולל סוללה של 5,020 מיליאמפר שיכולה להחזיק בשימוש ממוצע ליום שלם ואם הפעלתם את מצב החיסכון בסוללה אפילו לכמעט יומיים שלמים המכשיר תומך בטעינה מהירה של עד 33 וואט, מגיע באריזה יחד עם מתן מהיר של 33 וואט, המסוגל להטעין את הסוללה במלואה תוך כשעה. אין תמיכה בטעינה אלחוטית וגם לא בטעינה הפוכה, אך לסמארטפון ביניים במחיר הזה לא הייתה ציפייה גדולה לתכונות אלו. לסיכום, מדובר במכשיר ביניים נהדר, אני מאוד ממליץ עליו. היתרונות שלו הם מסך סופר אמולד, הפועל בקצב רענון של עד 120 ארץ, סוללה 5,020 מיליאמפר, מצלמה ראשית של 108 מגה פיקסל, מצלמת מקרו נפלאה, חריץ הרחבת זיכרון, שקע אוזניות 3.5 מילימטר ומחיר מעולה. החסרונות שלו שהוא לא תומך ברשת 5G, חוסר עמידות בתקן IP68 או IP67 אין ייצוב אופטי או עדשת זום יהודית, אין ייצוב דיגיטלי EIS בצילום 4K, אין תמיכה בטעינה אלחוטית. מעבר לזה מדובר במכשיר מעולה ואני מאוד ממליץ עליו. קישור לרכישה תוכלו למצוא בתיאור של הווידאו הזה, יחד עם המלצות וכיסויים עבור המכשיר ומגני מסך. וכמובן גם קישור לפוסט הסקירה המקיפה שלי. אם יש לכם שאלות על המכשיר, או אתם מתלבטים בין המכשיר הזה למכשיר אחר, אתם מוזמנים לשאול כאן בתגובות, ואשמח להשיב ולענות על שאלותיכם. אם לא נרשמתם עדיין לערוץ, אתם מוזמנים לעשות זאת, לחצו על כפתור הסאבסקייב ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. אל תשכחו לעשות לייק. Like.